היום נדבר על המינרל מגנזיום וחשיבותו לספורטאים. אז האם מגנזיום מסייע לבנות שרירים או לשפר את האנרגיה? האם מגנזיום עשוי לשפר את איכות השינה ולצמצם כאבי שרירים? טוב, נתחיל. אז קודם כל אני אציג את עצמי, שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית, בריאות וכושר. אז ראשית צריך לדעת שמגנזיום הוא קו-פקטור ביותר מ-300 מערכות אנזימטיות שונות שמבוססות על ידי תגובות ביוכימיות מגוונות בגופנו. זה כולל סינתזה של חלבון ליצירת אנרגיה, תפקוד השרירים והעצבים, בקרת רמת הסוכר בדם וויסות לחץ הדם. אז נתחיל בכמה מילים על מגנזיום והשרירים או פעילותו בשרירים. אז תפקידו של המגנזיום בהתאוששות השרירים היא לא פחות חשובה, במיוחד לאלה שעושים ספורט ומתאמנים. אז המגנזיום חיוני לתפקוד תקין של השרירים, הוא פועל בין היתר על ידי חסימת הסידן, אוקיי? קלציום ומגנזיום עובדים בסינרגיסטיות ובאגוניסטיות. כלומר, הסידן יכול לחסום את מעבר של המגנזיום, והמגנזיום חוסם את פעילותו של הסידן במעבר, בתעלות עצמם. כך מסייע לשרירים להירגע טוב יותר, כלומר על ידי חסימת הסידן שהוא גורם להתכווצות השרירים, המגנזיום בעצם מרפא שרירים, וכך מסייע להם להתאושש טוב יותר, להירגע טוב יותר, זאת לאחר תפקודם במהלך האימון. רמות מגנזיום אידיאליות יכולות אפילו לשפר את הביצועים לביצועים טובים יותר באימונים. שיפורים אלה באים לידי ביטוי לרוב באמצעות שיפור בכוח הפיזי, אך לא רק. יתרון בולט נוסף של המגנזיום בהתאוששות השרירים הוא באופן שבו הוא משפיע על רכיבי תזונה אחרים. לדוגמה, המגנזיום מפעיל את ויטמין D למשל, וויטמין D כידוע יש לו הרבה בעצם תועלות ואפקטים חשובים. לרמות נמוכות של ויטמין D עשוי לגרום לחולשת שרירים, לכאבי שרירים, וכך בעצם עשויה מסת השריר להיפגע ולרדת. זאת יחד עם ביצועים של הספורטאי, כלומר הביצועים שלו גם ולרבות מסת השריר ילכו וידעכו כאשר רמתו של ויטמין D תהיה נמוכה. אנשים מסוימים נמצאים בסיכון גבוה יותר למחסורים במגנזיום, כמו למשל אנשים שסובלים מהפרעות מחתי עיכול, בעיות כאלה דלקתיות או בעיות של ספיגה וכולי, סוכרת מסוג 2 עקב הפרשה שלו, גם כן שיתון מוגבר, גם סוכרת מסוג 1, אבל בעיקר מסוג 2, או תפקוד כלייתי לקוי. וכמובן אלה שמתאמנים בצורה חזקה יותר ומזיעים, או אלה שעושים סאונה ומזיעים יותר, חלק מהמגנזיום גם עובד בזיעה. אז אם את או אתה מתאמנים באופן קבוע, אז הדרישות שלכם למגנזיום גבוהות יותר. הסיבה היא לכך שהמגנזיום משמש בגופנו ליצירת תנועת השרירים, ליצירת אנרגיה בעצם, ולספק חמצן לשרירים שפועלים במהלך הפעילות הגופנית. מגנזיום בעל השפעה על סינתזת החלבונים ועל היכולת לצמצם תהליכי דלקת, כלומר מקטין תגובה דלקתית שעשויה להיווצר כתוצאה מאימון אינטנסיבי. אז נשאלת השאלה, האם מגנזיום יכול לסייע לאנרגיה פוטנציאלית בעצם בשרירים, בגוף? אז המגנזיום יכול לסייע להגביר את רמות האנרגיה שנחוצות לאימון טוב יותר. לרוב האנרגיה בגוף שלנו מגיעה ממולקולה בשם ATP, אדנוזין טריפוספט. אנרגיה זו נוצרת מהמזון שאנחנו אוכלים במטרה לתדלק תהליכים נוספים בגופנו. ייצור ה-ATP תלוי במגנזיום, הוא מהווה את אחד האלקטרוליטים החיוניים ביותר הדרושים להידרציה יעילה. יש לומר שהאלקטרוליטים מתרוקנים גם עקב הזעה באימונים כפי שציינתי, השתנה מרובה יותר ועוד. ונשאלת שאלה נוספת, האם מגנזיום יכול לסייע לכאבי שרירים? אז מסתבר שבחלק המקרים כן, מגנזיום יכול לסייע להפחית כאבי שרירים בכלל ובפרט לאחר האימון. ללא רמה מספקת של מגנזיום בשרירים, הם לא יוכלו להירגע כראוי, דבר שעלול לגרום להתכווצויות שרירים והביטות שרירים, כלומר כאבים ממש בשרירים כתוצאה מהאימון המפרך שחלקנו או רובנו עושה. אז נשאלת שאלה נוספת, האם מגנזיום עוזר לשינה טובה יותר או לשינה יעילה יותר? אז כן, מסתבר שמגנזיום גם יכול לסייע לשינה יעילה יותר ויעיל גם במצבי סטרס. אוקיי, מצבי סטרס בכלל מכלים מאגרים של ויטמין A-B, של ויטמין C, גם של מגנזיום. שני גורמים אלה יכולים בעצם לשפר את יכולת התאוששות של השרירים שלנו, וכך יכולים להגדיל באופן משמעותי את היכולת האישית בספורט ואת היכולת של בניית מסת שריר.
בכמה מילים ככה על מגנזיום ואוכל, אני רואה ששאלתם אותי כאן בתגובות, אז מגנזיום מצוי בעיקר, מקורות טובים למגנזיום במזון הם בעיקר ירקות ירוקים, עליים ירוקים, ככל שהצבע של העלה הוא ירוק עז יותר, ככה הוא מכיל עשיר יותר במגנזיום, ככל שהירק הוא צהב אב יותר, הוא דל יותר במגנזיום, כלומר אותו ירק ירוק, יש לפעמים קצוות של עלים שהם צהובים, הם אזורים שדלים יותר במגנזיום. כמו גם, המגנזיום בעצם מצוי בירוקים האלה, כי הוא חלק ממולקולת הכלורופיל. במולקולת הכלורופיל במרכזה יש מולקולה של מגנזיום. בדיוק כמו ההמוגלובין שבדם, שההמוגלובין הוא בצבע אדום בעצם, הדם שלנו, אז באמצע מולקולת ההמוגלובין יש מולקולת ברזל, כלורופיל והמוגלובין הן מאוד דומות. רק מה? יש הבדל של המולקולה, במקום ברזל יש מגנזיום הכלורופיל. כמו גם אגוזים, קוסמת, אבוקדו, שעועית ירוקה ושעועית בכלל, זרעת לעת, קקאו ועצות, גם דגים הם מקור עשיר וטוב למגנזיום. וכמובן, אם יש לכם שאלות, תשאלו אותי כאן בתגובות או בהפסקה.